של משרד הביטחון והטכניון חיפשו קונספט התקדמות ייחודי, משהו לא שגרתי שיכול להשתחל במעברים צרים כמו כאן, במנהרות של עזה, בבונקרים של החיזבאללה, בסדקים בקרקע או במבנים, משהו עם אווירות גבוהה שיכול לזחול בצינורות ביוב, לתצפת, להאזין, להפתיע. הוא בנוי מחוליות המחוברות אחת לשנייה בעזרת מפרקים. בראשו של הרובוט נחש מצלמה והוא משדר בזמן אמת תמונות וידאו למפעיל הנמצא מאחור. הוא מתאים לשימוש של כוחות מיוחדים בהתגנבות בזחילה אל היעד, לתצפת וללמוד את המטרה לפני פריצה או השתלטות, אבל גם לחדור לתוך חללים צרים במבנים הרוסים שהתמוטטו ברעידת אדמה או מפגיעת טילים, לחפש חיים תחת ההריסות. לא רק מצלמה, גם מכשירי האזנה או אפילו פצצה, ואז כבר זהו נחש מתאבד לחיסול מבלי להשאיר טביעת אצבעות. המנהל למחקר ופיתוח אמצעי לחימה מקדיש מחשבה לפיתוחים מקוריים ייחודיים חדשניים. זה רק פיתוח אחד. שר הביטחון ברק מפנה לכך תקציבים. מדובר בשדה הקרב העתידי בו מושקעים משאבים רבים בניסיון למנוע חשיפה של לוחמים לסיכון מיותר. בינתיים מדובר באב טיפוס, עדיין אין לו מחיר, אבל במשרד הביטחון מתכננים לעבור בקרוב לייצור סדרתי, להפוך במהירות את הרובוט נחש למבצעי.